חברים, מתקרבים לכיוון DC. אנחנו בדרך כבר כמעט 4.5 שעות. נשאר לנו ככה 26 דקות. מי שלא יודע, DC נבנתה באותה צורה של פריז, שמצד אחד מאוד סקסי ויפה, מעגלים, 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 אבל מה שזה גורם למעשה לפקקים. בגלל זה עכשיו אנחנו קצת זורמים, אתם לא כל כך רואים את התנועה, אבל עמדנו בלא מעט תנועה בכניסה לעיר, ואנחנו עדיין מתקרבים לעיר לאט לאט. לוקח קצת זמן להגיע עד שמגיעים לעיר. עכשיו ב-DC חשוב מאוד לדעת איפה להשקיע. העיר בגדול מתחלקת לארבעה רבעים. שלושה רבעים כבר מאוד established. יש רבע אחד שעדיין הוא developing, שזה ה-South East, ששם עדיין יש הרבה הזדמנויות, אבל מצד שני גם חשוב לדעת שיש אזורים שיש להם לא מעט פשע וסמים, שהמשטרה המקומית נלחמת למגר. אז יש אזורים שבהחלט עוברים ג'נטריפיקציה מאוד חזקה, אבל בהחלט חשוב לדעת איפה לקנות. מעבר לזה חשוב גם לדעת איזה סוג של השקעות מתאימות ל-DC. DC מצד אחד מאוד מאוד יציבה, ראינו שאחוז המשקיעים פה מאוד קטן, רק 8%, לעומת לדוגמה באלבמה יש אזורים של 56% או 60% משקיעים, שמה שזה אומר שלמשל בדאונטרן ב-2008 DC נפגע הרבה הרבה פחות, בגלל שיש בה הרבה פחות משקיעים, כי היא גם הרבה יותר יקרה. אבל מצד שני, המשכורות אצלה הן הגבוהות ביותר בארצות הברית. ממוצע של $96,000 הכנסה, שזה ממש מקום, זה נע כל הזמן בין מקום ראשון למקום שני בארצות הברית. הכנסות מאוד מאוד יציבות, בערך 33% משרות פה בדיס, משרות ממשלתיות, ובסופו של דבר כל עוד ארצות הברית תהיה קיימת, המשרות האלה יהיו קיימות. זה לא איזשהו טרנד חולף, זה לא אפילו עליית ריבית שמשפיעה על חברות ההייטק לדוגמה, שהן מאוד ממונפות, וכמו שאנחנו רואים עכשיו המניות של חברות הטכנולוגיה יורדות בגלל שהריביות עולות. המשרות הממשלתיות הן משרות מאוד מאוד יציבות. מצד שני יש פה גם תחלופה גבוהה, תחלופה גבוהה של אנשים, כי המשרות האלה מן הסתם משתנות כל הזמן לפי מי שבשלטון, אז חשוב להבין את זה. דברים נוספים, המזג אוויר פה הוא די קיצוני, די דומה לניו יורק, בקיץ מאוד מאוד, בחורף קר, וגם כמו באזורים לדוגמה בפלורידה ובאזורים מסוימים בטקסס, יש פה חרקים בזמן בקיץ ואלרגיות, כי וושינגטון מוקפת בצמחייה. באים לפה כל מרץ לתא Welcome to District of Columbia. אנחנו הגענו לדיסטריקט אוף קולומביה. אז כל מרץ, ב-20 למרץ, מגיעים לפה לצ'רי בלוסום, שזה פריחת עץ הדובדבן, מאוד מאוד יפה. גם DC מאוד מאוד תיירותית, כמות מאוד גדולה של תיירים, זה חזק מאוד לכלכלה. יש עונים שהם בחינם, אז מצד אחד יוקר המחיה פה יקר, מקום רביעי בארצות הברית אחרי ניו יורק, הונולולו, קליפורניה, אבל מצד שני יש פה מטרו
מאוד מאוד מתוחכם, יש פה ממש מקפידים פה שבצד ימין עומדים, בצד שמאל הולכים, בגלל שאנשים פה מאוד מאוד ממהרים, יש פה סטרס גבוה, בגלל שאנחנו מדברים על משרות ממשלתיות, אנשים באים לפה לעבוד, מרוויחים משרות גבוהות. אנקדוטה מעניינת, ש-DC היא מקום ראשון בארצות הברית בצריכה של יין, אז כנראה שאנשים מנזן את ה... את החיים פה עם שתייה של יין, ובהחלט יש פה אזורים שעוברים ג'נטריפיקציה מאוד חזקה, ג'ורג'טאון, שלמעשה אזורים שהיו פחות טובים ועוברים באמת שיפור מאוד מאוד משמעותי. יש אזורים ממש ליד הקפיטול. יש אזורים ליד הקפיטול. פשוט במיליונים, אפילו קונדוז שנמכרים במיליונים, ביקוש מאוד מאוד גבוה. מן הסתם קלינטון והרבה נשיאים אחרים וג'ף בזוס ואנשים מאוד מאוד עשירים גרים פה. אפרופו ג'ף בזוס, מי שלא זוכר, היה פה תחרות שאני גם סיפרתי עליה לא מעט, ובנינו פה ממש פאנד, מה שנקרא קרן השקעות באזור איפה שלא יש, שאמזון הולכים להיכנס. הייתה תחרות מאוד מאוד גדולה בכל רחבי ארצות הברית, לונג איילנד בסופו של דבר זכו וויתרו, וארלינגטון פה ב-DC, שלמעשה לאמזון היו קריטריונים מאוד מאוד ספציפיים לאיזה עיר הם רוצים להיכנס. רצו, היה להם ממש רשימה של קריטריונים שהם היו צריכים גודל מסוים של אוכלוסייה, איכות של אוכלוסייה, education, שיהיה להם מהנדסים ונמל תעופה, ופשוט היה תחרות מטורפת בכל רחבי ארצות הברית. ניו-ארק הסכימו לתת להם, לא זוכר כבר איזה 10 שנים בלי מיסים, והרבה מאוד מדינות סטייט פשוט נלחמו בשביל שאמזון יגיעו אליהם, ווושינגטון די-סי זכתה, כי פשוט ימדה בכל הקריטריונים שאמזון חיפשה. עכשיו, זה נכון שהמחיר החציוני פה של בתים נמצא כרגע באזור ה-440,000, בין הגבוהים בארצות הברית, אבל אם אתם מסתכלים בסופו של דבר על המחיר החציוני בהתאמה להכנסה, אפשר לראות לדוגמה שדיסי הרבה הרבה יותר זולה מאוסטין טקסס לדוגמה, ששם המחירים עלו מאוד, אבל רמת ההכנסה לא עלתה בהתאם, והסחירויות לא עלו בהתאם, אז DC עדיין יותר זולה. אבל זה לא אומר ש-DC מתאימה לכל השקעה. לדוגמה, buy and hold הרבה פחות מתאים פה, כי התשואה תהיה מאוד נמוכה, זאת אומרת, זה פחות מתאים לבוא ולהחזיק פה בניינים לאורך זמן. זה כן יותר מתאים לפליפים לדוגמה. אפשר לראות פה הרבה מבנים ארוסים שנמכרים באוקשן, ופשוט הם נמכרים, אנשים קונים ממש מבנים ארוסים עם בעיות של פאונדיישן וקירות ארוסים, בגלל שיש קונדוז ממול שנמכרים בין 700,000 לדירת 1 או 2 bedroom למיליון וחצי ו-2 מיליון. אפשר לראות קצת דוגמאות של בניינים. מה שמייחד את DC, שיש פה ארכיטקטורה מאוד מאוד מעניינת של הבניינים, ובאמת מעצבים נחשבים באים ויוצרים פה בנייני קונדו, ובסופו של דבר המחירים של הקונדו זה מאוד מאוד גבוהים, כי פשוט יש מי שיכול לבוא ולשלם את
מחיר שעוד פעם ההכנסה פה מאוד יציבה ומאוד גבוהה. אז המחירים פה הם פשוט גבוהים, אבל יש גם מי שישלם את המחירים האלה. מעבר לזה, DC, כדוגמת ישראל, אין פה שטחים, אין פה שטחים. זה לא כמו לס וגאס או אפילו דאלס שיש שטחים מסביב להתרחב. DC פשוט אין שטחים, וכמו שבישראל באים ועושים פינוי בינוי, אז גם כאן בסופו של דבר אם יש איזשהו שטח פנוי פשוט יש מלחמות עליו, וסביר מאוד להניח שיבנו בו את הבניין הכי יפה והכי מעוצב, כי יודעים שבסופו של דבר המחירים פה, כמה שבהנחות הבסיסיות שלנו תמיד למדנו לא להתבסס על עליית ערך, פה באמת מי שמשקיע מתבסס על עליית ערך וחוזק של הכלכלה, במיוחד בדאונטרן, בגלל אופי המשרות פה, גם המשרות הממשלתיות, וגם לדוגמה אמזון שנכנסה לפה והתחייבה להביא 25 אלף משרות, וחברה כמו אמזון שהיא חברת עתיד מה שנקרא, אי-קומרס, לא הולכת לשום מקום, עם ה-AWS, למי שמכיר, אנחנו עכשיו בדיוק בדרך, 19 דקות לקריסטל סיטי, לבניין, תיאורים מעניינים, על הקירות, ללכת באמת לראות את הבניין היפהפה שאמזון בונים. ראינו את הבניין שלהם בסיאטל שמאוד מיוחד בצורת כדור, פה הוא בצורת בניין מאוד מאוד מעניין, פה סגנון דומה ככה לבראונסטון של ברוקלין, סגנון מאוד מאוד מעניין, ווקאפס, שעכשיו כל ווקאפ כזה לפחות בין 700 למיליון דולר, תלוי כמובן באזור. כמו שאמרנו, וושינגטון DC מחולקת לארבעה רבעים, אז האזור היחיד שהוא איכשהו affordable זה ה-South East, וכל השאר האזורים, האזור של הקפיטול, שזה ה-North West לדוגמה וה-North East, מאוד מאוד יקרים, יש שם אזורים מאוד מאוד עשירים, וכל מקום שיש שם פנוי למעשה, והערך של היחידות שם, הערך של הבתים שנבנה, פשוט נשמר ועולה כל הזמן, כי הביקוש פה ועולה, כי בסופו של דבר אין פה איפה לבנות, אין פה פשוט איפה לבנות, וזה גם עיר שהיא פשוט הראתה, לפי ראי ההיסטוריה שלה, שהיא recession proof בגלל אופי המשרות ובגלל שפשוט לא בנו פה מעבר ועדיין לא בונים פה מעבר, כמו שאנחנו רואים אזורים מסוימים דרך הכנסת, בייבל ווי טמפל, יש אזורים בארצות הברית שכמו שאנחנו יודעים, אנחנו רואים עתודות בנייה מאוד מאוד גבוהות, גם באזורים מסוימים בטקסס, בפלורידה, שהולכים להשתחרר לשוק כמויות מאוד מאוד גדולות של בתים, שלמעשה הולכים להוריד את מחיר הבתים למטה. פה בוושינגטון זה פשוט לא קורה, אין פה עודף בנייה, כי פשוט אין איך לבנות, אין שטחים, אז לא יכול, לא ייווצר פה מצב שיש עודף בנייה על הביקוש. אפשר לראות פה את הגשרים, אז זהו בגדול חברים, זה היה ככה איזה אינטרודקשן לוושינגטון DC, יתרונות חסרונות, כמובן שאנחנו נעדכן, אנחנו באנו לראות פה עסקאות שאנחנו עובדים עליהן, נעדכן כמובן מהשטח, ונסביר בגדול את היתרונות וגם את החסרונות של מגורים ומחיה פה בוושינגטון DC. אני ליאור לוסטיק חברים, נמצאת איתי פה נירית גולדמן, אלה ותום, ואנחנו כרגע ממש מגיעים פה לוושינגטון DC ונעדכן אתכם מהשטח. אז יאללה ביי חברים.